ברוכים הבאים לטקס פתיחת מכון הלב על שם בדיה תנוס. משפחת תנוס, אשר באמצעות קבוצת בסט, הביאה להקמתם של שלושת הקומות בבניין שכוללות את המחלקה לקרדיולוגיה פולשנית, טיפול נמרץ לב ומרפאות החוץ, ואני בטוח שמהוות את החלוץ, ובהמשך נשלים את הבניין. המרגש הוא שמשפחת תנוס היקרה בחרה ברמב"ם להקדיש את תרומתה על שמו של אבי המשפחה היקר, בדיה תנוס עליו השלום. אני ממש מתרגש להיות פה, באמת, באירוע מאוד מיוחד, מיוחד עבורי, כקרדיולוג. אני בא לפה מחדר צנתורים, כבר היום צנתרתי שני חולים, ואני מקווה שבקרוב מאוד נעשה את זה פה בקומה, קומת הצנתורים. אנו מבקשים להודות לכל המשפחה והחברים של בדיה. חברות רבת שנים, אשר נמשכת עם המשפחה לאורך כל השנים. תודה שהגעתם לכבד את בדיה ואותנו. אני בטוח שהוא רואה אותנו מלמעלה וגאה. זה חלק מהדברים שאנחנו עושים לשותפים כל כך קרובים לדרך. חברות ברמב"ם מיימונדיס גולדן סירקל אורות, וכתוב פה למשפחת תנוס, לזכרו של בדיה תנוס, בהוקרה על תרומתכם הנדיבה והמרגשת, על מחויבותכם לקידום הטיפול הרפואי ולשיפור איכות חיי המטופלים, על החברות והליווי ועל היותכם חלק בלתי נפרד ממשפחת רמב"ם. אז במזל וברכה אנחנו מתכבדים לחגוג ולהסיר את הלוט מעל המכון הלב אשר בדיה תנוס. עכשיו.